היום בערב בעזרת השם זה הילולה של רבי חיים מוולוז'ין. השם המקורי שלו זה הגאון רבי חיים איצקוביץ', זה השם משפחה שלו. הוא נולד בזין בסיוון בשנת תקופת 1749 למניינם. היה מגדולי וחשובי התלמידים של הגאון מווילנה. הוא לא רצה להתפרנס מהרבנות, לכן הוא פתח חנות של צמר בעיר וולקמיר. תלמיד חכם גדול, לא רוצה שיגידו שהוא מתפרנס מהרבנות הזו, עבד למחייתו, ובאותה עיר, תקופה מסוימת, הוא גם שימש בתורה, ובלי מזכורת. משנת 1774, זה רק כשהוא בן 25, הוא שימש בעידודו של הגאון מווילנה כרב העיירה וולוז'ין. בגיל 25, הוא נחשב כאבי הישיבות הליטאיות הגדולות. כל המתכונת של הישיבות של האשכנזים, הליטאי, איך הם בנויים, הצורה שלהם, איפה התחילה, הם הישיבות, מהישיבה שלו, של רבי חיים מוולוז'ין. הוא ייסד את ישיבת עץ החיים בוולוז'ין בשנת 1789 למניינם, שימש כרב בוולקמיר, ואחרי שנה חזר לוולוז'ין. שימו לב לנתון מעניין, מיום עומדו על דעתו, לא פספס תפילה במניין. תמיד התפלל במניין. פעם אחת היה בדרך במלון, שלח עגלות לכפרים הסמוכים, כדי שיבואו להתפלל איתו מנחה בציבור, כדי לא לפספס תפילה במניין. זה רבי חיים מוולוז'ין. היה גאון בנגלה ובנסתר, היה נבטן מופלא, זהיר בכל המעשים שלו, כל החיים שלו, החיה רוח שפלים, כשהאיר להם פנים, פיזר צדקות לנצרכים, מעולם לא פגע בכבוד אף אדם. הוא נפטר בבלרוס, ביהוד סיוון, בשנת תקופת פי א', 1821 למניינם, בדיוק לפני 201 שנים, חי כ-72 שנה. כולנו מכירים את הסגולה המפורסמת שלו, שהוא מביא בנפש החיים, אין עוד מלבדו. שבן אדם רוצה ישועה, מצרה שהוא לא נמצא בה, שיתרכז במקום ויבין שאף אחד בעולם לא יכול לעזור לו, רק הקדוש ברוך הוא יראה ישועות. זה סגולת אין עוד מלבדו, שהיא משויכת לרבי חיים מוולוז'ין. מעניין איך נולד רבי חיים מוולוז'ין. אבא שלו קראו לו רבי יצחק. רבי יצחק מוולוז'ין, רבי יצחק איצקוביץ', הוא היה סוחר לפרנסתו, ומדי פעם היה נוסע מחוץ לגבולות של רוסיה, לצורך המסחר שלו, והוא זכה אותו רבי יצחק לאישה שהייתה ברוך השם אישה חכמת לב, הייתה, והיא אמרה אליו, באחת מהנסיעות שלו, בעלי היקר, תשמע, אתה הולך, אתה חוזר, אתה נוסע, יש לי בקשה אליך, אחת, אם אתה יכול, ואתה תעשה אותה, אני אשמח. אמר לה, מה צריכה אשתי היקרה? אמרה לו, תשמע, אתה יודע ש... עכשיו בתקופתנו הדפוס הוא מאוד מאוד יקר, ועולה הרבה מאוד להדפיס כסף, עולה הרבה מאוד להדפיס ספרים, עולה הרבה מאוד כסף, ושס שלם להדפיס אותו יקר, הוא לא נמצא, תראה אנחנו פה בכל האזור, אין שס אחד, בבקשה ממך, כשאתה הולך מחוץ לגבולות של רוסיה, תקנה שס אחד שלם, שלם לגמרי שלא יחסר בו כלום, בנסיעה שלך, ואנחנו נציב אותו בבית שלנו, אנחנו נפרסם בכל האזור שיש לנו שס, מי שרוצה לבוא, יבוא, ישאל וילמד, ויחזיר את הקרח, ובעזרת השם, בזכות זה, אנחנו נזכה וייצאו לנו בנים, תלמידי חכמים, מה אתה אומר בעלי היקר? אמר לה, מה אני יכול להגיד על הצעה כזאת מצוינת? אני סוחר אמנם, אבל את סוחרת יותר טובה ממני. הצעה מצוינת, הלך וקנה שס, חזר עם שס יקר, מפואר, בגלל שהתפרסם שבבית שלו יש שס יקר ושלם, אז כל התושבים של העיר נערו אליו, ביניהם היו תלמידי חכמים שהיו נלחמים במלחמתה של תורה, הוא הקצה חדר אחד, חדר ספרים, וכל מי שרצה, הלך ובא, הוא לא הוציא את השס מהבית, אמר זה שס יקר, אחד ייקח, אני לא יודע איפה יחזיר לי אותו, לכן הוא הקצה חדר בבית, אמר כל מי שרוצה לבוא, יש פה שס, ייכנס, ילמד, יעשה מה הוא רוצה, ואין שום בעיה. ואחד מהחכמים האלה שלמדו אצלו היה רב העיר, בעל השאגת אריה, גאון עצום, גאון עצום, הוא היה גם נוהג להגיע, ואשתו ראתה שהרב מטריח את עצמו וכל פעם בא ולומד והולך ואומרת מה אנחנו מטריחים אותו ככה, אז היא אמרה לו תשמע כבוד הרב, אל תצריח את עצמך לבוא אלינו, איזה קרח בשס שאתה צריך אתה תגיד לי ואני אדאג לשלוח שליח אליך, יחזיר לך את הקרח, תלמד בו כמה שאתה רוצה, אתה מסיים, תחזיר אותו, תגיד לי קרח אחר, אנחנו נדאג להביא אותו אליך. כבוד הרב, לא ילך, לא יחזור, אנחנו נדאג להביא אותו אליך. אנחנו רוצים שתלמד בו ובשמחה רבה. בעל השאגת אריה, שכל דקה שלו הייתה מדודה, הוא כל כך שמח, אז הוא מיד ברך אותה. אמר לה, תשמעי גברת יקרה, אני מברך אותך מלפני אבינו שבשמיים, שייתן לך שני בנים. האחד, הוא יזכה להפיץ את השס בכל תפוצות ישראל, והשני, יהיה בקיא בכל השס בעל פה, הוא לא יצטרך אפילו לעיין בו.
הוא ידע את השס בעל פה, ככה הוא ברך אותה. האישה ענתה בהתלהבות, אמן. ענתה אמן בהתלהבות, הייתה סמוכה ובטוחה, אם השאגת אריה ברך אותנו ככה, השתבח שמו הדבר הזה יתקיים, ובאמת ברוך השם הדבר הזה יתקיים. נולדו לה שני ילדים, אחד קראו לו רבי חיים מוולוז'ין, זה הנדון שאנחנו מדברים עליו, שהוא ייסד את ישיבת וולוז'ין המעתירה, ובאמת הוא זכה להפיץ תורה לכל עם ישראל. והשני היה אחיו, הידוע רב שלמה זלמן מוולוז'ין, שהוא היה בקיע עצום בכל התלמוד כולו, והגאון מווילנה כל כך אהב אותו, עד שהיה קורא לו זלמן שלי. מה היה ההבדל ביניהם? גם רבי חיים מוולוז'ין היה גאון עצום. אז פעם ששאלו את רבי חיים, תגיד לי, מה ההבדל בינך לבין אחיך? אמר להם, אני יודע את התורה כולה, אני יודע אותה אבל ישר. אח שלי יודע אותה גם הפוך. מה זאת אומרת? אם אני עכשיו אגיד לך, אשרי יושבי ביתך, מה אתה תשלים לי? עוד יעלו לך סלע, זה קל. אבל אם אני אגיד לך, עוד יעלו לך סלע, ואתה תתחיל לחשוב, רגע, מה בא לפני? אשרי יושבי ביתך. אז אני יודע ישר. אח שלי יודע ישר והפוך. איך הם זכו לזה? הביאו שס, הרב ברך אותם, וזכו. בספר אבי הישיבות מסופר שהוא הקים חבורה מיוחדת, שהוא הקדיש אותה ללימוד מידת הביטחון. מידת הביטחון בקדוש ברוך הוא. למדנו עכשיו שאחד מהסגולות הידועות של רבי חיים מוולוז'ין, זה ינעוד מלבדו, והוא לימד אותם שם חידושים, סיפורים, ניסיונות, מבחנים שעוברים בחיים, לימד אותם שכמה צריך לחזק את האמונה בבורא עולם. והוא התגלה כאיזה מחנך ופדגוג ככה מובחר, מובחר שבמובחרים, ומעל הכל הוא התגלה כאיש קדוש וטהור וצדיק יסוד עולם. יום אחד הוא מלמד אותם, ומגיע שעה 2 אחר חצות לילה, מגיע שעה 2, והוא דיבר ודיבר ולא שם לב, הוא רואה כבר מאוד מאוד מאוחר. אז הוא שואל אותם, רגע רבותיי, מה השעה? בתקופתם שעון זה מצרך, זה מותרות, מצרך נדיר. הוא שואל אותם, מה השעה? אף אחד אין לו שעון, לא יודעים לענות לו, לא יודעים מה השעה? לא יודעים מה השעה. טוב, אז מה הוא עשה? אז הוא המשיך בשיעור, המשיך בשיעור בינתיים, לא ידע מה השעה, אף אחד לא היה לו, לא היה לו שעון. אז מה אמר להם? אמר להם, רבותיי, תלמידים יקרים, נראה שעדיין לא רכשנו בליבנו מידת ביטחון אמיתי. אם היה לנו מידת ביטחון אמיתית ב-100%, הקדוש ברוך הוא היה מזמן לידינו עכשיו שעון, לא סתם שעון, אלא שעון זהב טהור, אם היינו בטוחים ב-100% במידת הביטחון. עוד הוא מדבר ומדבר איתם, פתאום נכנס איזה חייל רוסי, ומציץ ימינה שמאלה, עם מדים של רוסים, וניגש ישירות אל רבי חיים. אמר לו, רבי, שמע, אני יהודי, אני גר בעיר לודג', אני נקראתי להתייצב לצבא, אבא שלי הוא גביר אדיר, עשיר גדול, והוא נתן קש בקשיש שוחד לרופא הראשי שישחרר אותי מהצבא, ואנחנו שמחנו יותר מדי על הרופא, שכחנו קצת לסמוך על בורא עולם, ובאתי לקבל את התעודת שחרור, ואפילו לא החלפתי את הבגדים שלי היפים המעודרים, כי הייתי בטוח, אבא שלי שילם, הוא ישחרר אותי. הנה הגיע התור שלי, הרופא הזה החליף אותי במישהו אחר, ומיד לקחו אותי לצבא, וגייסו אותי לצבא. אני כבר כמה שבועות נמצא במחנה, יהודי יחיד, בין גויים רבים. עכשיו יש לי שעון מאוד יקר, השעון הזה זה שעון מזהב, ועכשיו אני בחופש, אני ניצלתי את החופש הזה, אני מפחד שבאחד הלילות יגנבו את השעון הזה, השעון הזה הוא יקר, והנה ראיתי את האור שבוקע פה מבית המדרש בשעה 2 לפנות בוקר, לכן בקשתי מהרב, בבקשה ממך כבוד הרב, קח את השעון שלי ותשמור עליו בתורת פיקדון, תשמור עליו, אתה יכול להשתמש בו והכל. רבי חיים מסתכל, אומר לתלמידים שלו, השתבח שמו, אתם רואים מה זה מידת ביטחון? רק דיברנו על שעון ושעון מזהב, והנה כבר מודיע. אבל הודיע לו מראש, עליך לדעת, רבי חיים אמר לו, אתה צריך לדעת, הבית שלי, הישיבה שלי זה רשות הרבים, ואני מתרחק מכל מכשול, לכן אני לא יכול לקבל על עצמי אחריות שהשעון הזה ישמר היטב, אנשים נכנסים ויוצאים פה, אני לא יודע, אולי גנבים נכנסים, גנבים יוצאים, גנבו לך את השעון, לא רוצה לקחת את האחריות הזה, אתה נותן לי אותו בתור פיקדון, לא רוצה לקחת את האחריות הזה. החייל חשב שנייה, אמר לרב, כבוד הרב, אני נותן לכם את השעון במתנה גמורה, שעון שלכם, שעון זהב במתנה גמורה, עוד מוטב שאני אתן אותו במתנה לרב יהודי, מאשר שיגנבו לי, שיהיה לכם, תהנו ממנו, הנה עכשיו יהיה לכם איך לראות השעה. החייל יצא מהמקום, רבי חיים מוולוז'ין רץ אחריו כדי להחזיר לו את השעון, אומר לו, מה מתנה עכשיו, איזה מתנה? לא מצא אותו. סיים רבי חיים את השיחה שלו, אמר להם, תראו מה אנחנו לומדים, אנחנו לומדים מידת הביטחון, אילו זכינו
והיינו בעלי ביטחון באמת ובתמים, היו שולחים לנו שעון מהשמיים ואפילו מזהב, הנה לכם דוגמה מוחשית למידת הביטחון. אנחנו תוך כדי דיבור, תוך כדי שיעור, קדוש ברוך הוא ככה סיבב את כל הסיבובים, והנה הגיע אלינו שעון מזהב, ואפילו קיבלנו אותו במתנה. זה רבי חיים מוולוז'ין, הסגולה הידועה שלו זה אין עוד מלבדו, כמה צריך להתחזק במידת הביטחון בקדוש ברוך הוא ולא בשום דבר אחר. היום זה יום ההילולה שלו, כתב את הספר המפורסם ביותר נפש החיים, ירצון שזכותו תגן בעדנו, ובעד כל ישראל אחר.